אז הנושא הבא שלנו הוא פיתוח של פילטר. מה זאת אומרת לפתח פילטר? לפתח פילטר זה לפתח עוד קומפוננט. כמו שכל סרבלט נחשב לקומפוננט שצריך להודיע על קיומו ב-web.xml או באמצעות הנוטיישן, גם פילטר שאתה מפתח זה קומפוננט שצריך להודיע על קיומו או באמצעות תוספה של XML element פילטר ל-web.xml או באמצעות הנוטיישן. אבל מה התפקיד של הפילטר? התפקיד של הפילטר הוא בעצם להיכנס לפעולה כאשר request שמגיע מתאים לכתובת ה-URL שממופת לפילטר, בדיוק כמו סרבלט. כשאתה מודיע על קיומו של סרבלט, אתה משתמש בסרבלט מפינג כדי לציין את כתובת ה-URL שאם ה-request מגיע אליה, אז הסרבלט נכנס לפעולה. אותו דבר עם פילטר, יש לך את פילטר מפינג, אתה מציין את הכתובת URL שאם request נשלח אליה, אז לפני שה-request מגיע לסרבלט שאליו הוא מיועד, הוא עובר דרך הפילטר. עכשיו אתה יכול לפתח יותר מפילטר אחד, אז הם יעבדו אחד אחרי השני. אבל מה זה טוב? בשביל מה אנחנו צריכים פילטר? פילטר יכול לעזור לי למשל לסנן ריקווסט, לא כל ריקווסט לתת לו באמת להגיע הלאה לסרבלט. כאן זה יהיה, הנה, אותנטיקיישן פילטר. או פילטר שבעצם בא לוודא שבאמת הריקווסט שהגיע רשאי להמשיך את דרכו לאותו סרבלט מסוים שבו מדובר. או פילטר שתפקידו בעצם לייצר הודעות לוג כל פעם כשמגיע ריקווסט לסרבלט מסוים או JSP מסוים. או למשל הבונוס שיש לכם בפרויקט זה לפתח פילטר שבאמצעותו כל פעם כשהיוזר גולש לווב פייג' מסוים הוא יקבל למטה את מספר השניות שלקח לייצר עבורו את התשובה. בגדול, זה הרי לא מדויק ב-100%. מכירים את האתרים האלה שלמטה רשום this page, generating this page to seconds, משהו כזה? זה גם פילטר? אפשר לעשות את זה באמצעות פילטר, כן. לא, פילטר זה גם משהו שחוזר, כאילו דרכו זה גם חוזר חזרה? כן, כן. עכשיו אתה יכול גם לפתח יותר מפילטר אחד ואז הם עובדים אחד אחרי השני. עכשיו, ברגע שיש לך יותר מפילטר אחד, יש לנו מה שנקרא פילטר צ'יין. זה בעצם שרשרת של פילטרים. הריקווסט עובר דרך כל אחד מהם, וכל אחד מהם עושה משהו מסוים. ואנחנו נמצא את עצמנו עובדים עם אובייקט מסוג פילטר צ'יין, שמייצג את השרשרת פילטרים הזו. אוקיי, אז איך אנחנו מפתחים פילטר? כדי לפתח פילטר, שימו לב לאינטרפייס פילטר, אתם צריכים להגדיר קלאס מיישם את האינטרפייס פילטר. שימו לב לדמיון, כדי לפתח סרבלט צריך להגדיר קלאס שמיישם סרבלט, כדי לפתח פילטר צריך להגדיר קלאס שמיישם את האינטרפייס פילטר, שיש בו את שלושת המתודות האלה. דו פילטר זו המתודה שעושה את העבודה. בואו נסתכל ישר על דוגמה. רק לפני כן הצלצה ל-web.xml שבו יש שימוש בפילטר אלמנט כדי להודיע על קיומו של פילטר, לבריאות. אני נותן שם לפילטר, נותן את ה-full qualified name ואלמנט פילטר מפינג שבאמצעותו אני ממפה פילטר. אני מציין פה את השם שלו כפי שדאגתי ליצור כאן. פה בפילטר מפינג אני ממפה פילטר מסוים למשל כתובת URL או לשם של סרבלט, ואז למשל כל פעם שמגיע ריקווסט לסרבלט הספציפי שפה כתוב שמו אלו, הריקווסט יעבור דרך הפילטר. יש לי פה הרבה אפשרויות. אבל האלמנט פילטר מפינג הוא כמו סרבלט מפינג. תפקידו בעצם לציין באיזה מקרים או מה צריכה לכתוב את ה-URL שתגרום להפעלה של הפילטר, או באיזה מקרים הפילטר יופעל. נשמע מוכר? פילטר מפינג, סרבלט מפינג. אוקיי. בואו נראה את הדוגמת קוד. אז יש לנו פה הגדרה של קלאס שמיישם את האינטרפייס פילטר. כלומר, יש פה פיתוח של פילטר חדש. ויש פה מימוש של המתודות שמגיעות מהאינטרפייס.
לא נגעתי פה ב-init ו-destroy, init מופעלת פעם אחת, destroy מופעלת פעם אחת. שימו לב ש-init יש לה פרמטר מסוג filter config, מזכירים לכם משהו? init עם servlet config, כשאתה מפתח servlet, אותו רעיון. כלומר גם כאן אנחנו יכולים לקנפג את הפילטר באמצעות init parameters. כמו שאתה יכול לקנפג servlet באמצעות init parameters. עכשיו שימו לב לפונקציה do filter שנכנסת לפעולה, יש לה 3 פרמטרים. שני הפרמטרים הראשונים זה מחזיקים את הרפרנסס לאובייקטים שמייצגים את ה-request ואת ה-response. אז אני יכול כבר פה ליצור איזשהו output שמתווסף ל-output שיגיע מה-servlet שאליו ה-request בעצם מיועד. אני יכול להוסיף פה גם output שיופיע אחרי ה-output שמגיע מה-servlet. עכשיו, שימו לב שהפרמטר השלישי, filter chain, הפרמטר השלישי כאן זה רפרנס לאובייקט שמייצג את שאר הפילטרים ובסופם הסרבלט שאליו הריקווסט נשלח. ואז אם אני מפעיל את הפונקציה do filter על האובייקט filter chain שיש כאן את האפשרות לפנות אליו, שולח את הריקווסט ואת הרספונס, זו השורה שבה אני מעביר את האקזקיושן לסרבלט שאליו הריקווסט מיועד. אתה מעביר את זה בצ'יין כאילו פה? בדיוק. בסוף הצ'יין יהיה את הסרבלט. אחרי מה שאתה רוצה לעשות כאילו אתה כן, מעביר את זה בצ'יין. כן, כן. אז אתה עושה פרינט אלן לפני ואחרי? כן, כן. ואז הרעיון הוא שיופיע לי לפני הפלט שמגיע מהסרבלט שאליו הריקווסט נשלח, יהיה לי את הטקסט my filter before ואחרי יהיה my filter after. בסדר? אתם איתי? אני מנסה רק להבין את הכיוונים. שנייה. כאילו, כשאתה עושה out זה חוזר. אבל אמרנו שזה דו-כיוונים, נכון? כן, נכון. out.println, שים לב, זה אפשרי כי דאגתי שיהיה לי משנה בשם out. שבתוכו יש רפרנס לאובייקט פרינט רייטר שאני יכול באמצעותו לכתוב חזרת תשובה לקליינט. נכון. כי אני רוצה שהפילטר יכתוב משהו לקליינט, לפני ואחרי. ואם אתה רוצה בעצם לעשות פילטר ל-request, אז פה. ואז אתה תעביר את הדו-פילטר? בדיוק. כאן למשל אני יכול, לפני שאני מפעיל את השורה הזאת, לבדוק פרמטרים שהגיעו יחד עם אותו אובייקט servlet request, ולהוריד מה שאני רוצה, לשנות מה שאני רוצה. ואיך אבל, אני מניח שהצ'יין עובד כמו נגיד Q או linked list או משהו כזה. מאחורי הקלעים, כן. נכון, זהו, אז איך אתה יודע אם זה הולך עכשיו לכיוון הזה או לכיוון הזה? לא, אני יודע שהדו פילטר עכשיו מופעלת, כי הגיע עכשיו ריקווסט שמיועד למקום אחר, והדו פילטר נכנסת באמצע. מאיפה זה הגיע, אז הוא יודע מה עבר אותו? זה הכוונה, כאילו... לא הבנתי את השאלה. הרי הדו פילטר יכול להיות מקוון, כאילו כשאני מקבל כאילו ריקווסט, אבל זה יכול להיות גם בריספונס. לא, לא. הפילטר תמיד ממופה לריקווסטס. אוקיי. וכל מה שעובר דרך הפילטר גם אחר כך חוזר דרכו. עכשיו, אם יש לך יותר... אם אתה ממפה למשל כמה פילטרים, לפי סדר המיפוי הם יעבדו. ואז לריספונס אתה יכול להוסיף דברים שבסופו של דבר שזה חוזר, אז נכון. הבנתי. כלומר, פה למשל אני יכול להוסיף לריספונס את האוטפוט של הפרק זמן שלקח כן. לסרבלט לפעול. ואז בפילטר האחרון לעשות נגיד out. בדיוק. כלומר, אם להסביר איך לקבל את הבונוס בפרויקט, צריך לפתח פילטר שיכנס לפעולה בכל ריקווסט שמגיע לקונטרולר, נכון? אז אתה יכול להצמיד לפילטר שלך מיפוי לכתובת URL שמסיימת בכוכבית, controller/כוכבית או משהו כזה, ואז כל פעם כשמגיע ריקווסט שמגיע לקונטרולר הוא יעבור קודם כל דרך הפילטר שפיתחתי. בפילטר הזה אני אפעיל את get time milliseconds או משהו כזה, זו פונקציה שנותנת לי את הנקודת זמן הנוכחית, ואז אני אפעיל את הפונקציה do filter על ה-filter chain object, כדי שהריקווסט ימשיך הלאה בדרכו לקונטרולר, ושם יקרה מה שיקרה, והתשובה תחזור, אוקיי? ואז שהתשובה חוזרת, רגע לפני שהיא באמת חוזרת לקליינט, מגיעים לכאן, להמשך הקוד, ובהמשך הקוד יהיה את הקוד, שורת קוד שתוסיף את המספר שניות שלקח לייצר את האוטפוט. ואתה תרצה אולי גם להשתמש בזה באותנטיקיישן.
תראה, אפשר, אבל הבונוס שנתתי לכם זה מה שהסברתי כרגע. נכון, הבונוס בסדר. אוקיי. אבל מבחינה הגיונית, עוד פעם, אתה יכול. משתמש, שם לך בטח. פרמטרים שהם לא נכונים, אתה רוצה כבר ישר לשלול. אתה יכול בהחלט. בהחלט. תראו, המודולריות הזאת, לפתח עוד פילטר ועוד פילטר ולהפסיק אותו לפרויקט שלי, מאפשר לי גמישות, במהירות, הבזק. ולהגן גם על קוד ריוז. ומה? אתה מגן על עצמך, על מה שנכנס לך, פנימה. כמובן, וגם להגן, כמובן. וקוד ריוז, חבר'ה, אתה מפתח פילטר, אתה יכול להשתמש באותו פילטר בפרויקטים שונים. כי זה קומפוננט שאני משתמש בו שוב ושוב. אוקיי. יש פה דוגמית, אבל עזבו, לא מעניין. דו פילטר מחזיר האחרון. אוקיי, הבנתם את המטריה? עכשיו, שימו לב, אם אתה מודיע על יותר מפילטר אחד, בתוך ה-web.xml למשל, אז נוצר סדר לפילטרים, והסדר הוא לפי המיפוי שלהם, כלומר לפי סדר ההופעה ב-web.xml מלמעלה למטה. ואז מה שאתה צריך לעשות זה להסתכל על ה-web.xml ולהבין בעצם את סדר הפעולה של הפילטרים. יכול להיות שיש לזה משמעות, יכול להיות שאין לזה משמעות. אוקיי? הפילטר שאתם צריכים לפתח בפרויקט זה פילטר אחד. אין פה שרשרת של פילטר, לא יהיה לכם צ'יין של פילטרס. ואז בפילטר האחד הזה, כשאני ארצה להעביר הלאה את האקזקיושן לסרבלט שלב הוא מיועד, אז אני פשוט יפעיל את דו פילטר על אותו אובייקט פילטר צ'יין, ומתוך ידיעה שאוקיי, אין פה שום צ'יין בהמשך, כלומר זה בעצם לגרום למעבר הריקווסט הלאה לסרבלט, שהוא הקונטרולר. אני מדבר על הפרויקט. אז כן, אבל אם אנחנו מגדירים צ'יין, אז זה לפי הסדר שאנחנו כן. מגדירים ב-XML? כן. הוא תמיד יעבור דרך כולם? כן. אוקיי. אם נדייק זה לפי הסדר ההופעה של הפילטר מפינג, יותר נכון. אבל בעצם בדרך כלל שאתה מפתח פילטר, אז סדר ההגדרה של הפילטר זה גם סדר ההופעה של הפילטר מפינג, אז... אני אסתר זה תלוי למה הסרבלט שהפילטר משהו. לא, כמובן אנחנו מדברים פה על פילטרים שלפי המיפוי שלהם, לפי הפילטר מפינג שלהם, הם באמת צריכים שלושתם לבוא לידי ביטוי, ואז באמת יש משמעות לשאלה מה הסדר שלהם. המיפוי של פילטר יכול להיות לסרבלט מסוים על פי שמו, יכול להיות לכל כתובת URL כלשהי, אוקיי? יש הרבה אפשרויות. אז הוא יעבור לפי הסדר, כן. מה שמתאים לסרבלט. כן, כן, כן. אתה יכול גם... לא, זה בעצם הסברנו. טוב, זה בעצם מה שחשוב לי כרגע. אז בואו תעברו לתרגול שבו תפתחו את הפילטר לפרויקט. משהו קטן, כמה דקות, יהיה לכם עוד חצי נקודה ואני אעזור לכם. בסדר? חבר'ה? כן, אבל על מה אבל? על הטיימסטמפ כאילו? לא, על הפרויקט. כדי לעשות את הבונוס אתה צריך לפתח פילטר שממופה לקונטרולר. כן, אבל כאילו על פי מה? לוגי? לא, כל ריקווסט יעבור דרך הפילטר, והפילטר ייקח זמן, כמה לקח אז מה? אוקיי, אז מה? כן, כן, זה הבונוס. איזה זמן הפרויקט? מהבקשה עד התגובה? כן, כדי שנוכל לשלוח ליוזר איזה הודעה כמה זמן לקח לייצר את התשובה.